קהל נכבד. כן, וגם גילגול ואינבוש. הסכיתו נא ושמעו על סיפור אהבה שבינו ובינה. יש האומרים מבוסס על אירועים אמיתיים. לפני שנים רבות בכפר קטן אי שם חיו להן שתי משפחות בצנעה ובאושר, משפחת סימקוביץ' ומשפחת גורן. למשפחת סימקוביץ' הייתה חנות למסגור תמונות בכפר. במשך 20 שנה הלכה ברגל מאמי גורן לחנות המסגרות של מר סימקוביץ'. היא אהבה לפטפט, והוא אהב להזין. על הדרך הוא גם מסגר לתמונות. יום אחד פגשה מאמה גורן את מאמה סימקוביץ'. הן החלו לשוחח, ומפה לשם גילו ששני ילדים האהובים שלהם, ענבל וגיל, רווקים. בבוקר שלמחרת נפגשו הממות בשדה החיטה והחלו להרעיף שבחים, כל אחת על צאצאה. ענבל שלי אוהבת הרפתקאות, תמיד הייתה ספונטנית וזורמת, קופצת על כל הזדמנות שנקלעת לדרכה. גיל שלי אינטליגנטי, אחראי ושקול, אדם מדוד שתמיד מחשב את צעדיו, הוא גם צלם טבע בחסד עליון, מתמחה בצילום פרחים וחרקים. הוא יודע תמיד לצלם אותי בזווית המחמיאה ביותר. ענבל שלי כל הזמן זזה, מרקדת ומתופפת, חיה את חייה במקצב קרניבל. גיל יותר במקצב ולס. השליטה העצמית ויכולת ריכוז של גיל כבר מינקותו הובילו אותו להישגים מדהימים בתחום הירי, כולל זכייה בגביע העולם והשתתפות באולימפיאדת בייג'ין. ענבל אוהבת תמיד לראות את התמונה במקרו. גיל מבין את החשיבות של להתמקד במיקרו. ענבל מפזזת בעולם. הרגליים של גיל תמיד מחוברות לקרקע. והבן שלי, כן. הוא מלך הארץ. וואו. משהו. באמת? כזה גבוה. איזה יופי, תמיד רציתי גבוה במשפחה. כזה יפה. כן. לאחר יום שלם של מחמאות, הבינו הממות שהשוני רב מן המאחד, ושמלאכת השידך מאתגרת מהמצופה. אף על פי כן, נהגו כיהודיות טובות, והסיקו כי הקמת בית בישראל קודמת לכל, וארגנו מפגש ביניהם. למחרת, גיל וענבל נכנעו ללחצים, והגיעו למעמד ההיכרות מעט מוססים. אך אהבה היא פרח שצריך לתת לו לפרוח. בהנחייתה הצמודה של ענבל, גיל החל להיות שוחר תרבות, ספונטני ומשוחרר. ענבל מנגד, בהשפעתו של גיל, נהייתה יותר ממוקדת מטרה. רגועה, מתעמקת בפרטים, בסופו של דבר גיל אף עזב את הכפר והחל לחגוג את נפלאות העיר הגדולה. אבל בלי להגזים. ומפה לשם, בלי לשים לב, השונים הפכו דומים. החומות נפלו והגבולות התשתשו. ופרח האהבה פרח. באיזשהו שלב היה כמעט קשה להבדיל ביניהם. ואחרי פרק מורת עצבים, הרגע הגדול הגיע. ענבל כבר לא חולמת על היותה קלה. וגיל חתן ולא רק בר מצווה. חזרה בכפר, מאמה ופאפה סימקוביץ' ומאמה ופאפה גורן חגגו את סיפור האהבה הגדול שהחל בעוד ביקור שגרתי בחנות המסגרות. מזל טוב!